מהנסיכה בריטני עוברים לנסיכה יסמין, אותה תגלם עדי הימלבלוי בחנוכה הקרוב. הליבה יתחרה אסף הרץ, או אולי מייקל לואיס. ובאיזה תפקיד חובי סטאר? כל התשובות בכתבה הבאה. Jasmine is ready! ילדי שנות ה-90 שגדלו על הסרט אלאדין של דיסני וכבר הפכו להורים, יהיו קצת מופתעים גרסת המחזה הישראלית שתעלה בחנוכה הקרוב. כמה אתה יכול לראות את אותו דבר? אם היית רוצה לראות את הסרט, היית רואה את הסרט. אז אתה עושה מחזה שהוא סביב הסיפור הזה, אבל הוא שונה. נתחיל בזה שאת הנסיכה יסמין מגלמת עדי הימלבלוי היפה. לא בדיוק הטייפקאסט שעולה לראש. תראי, בפיגמנטים לא בטוח שזה ליהוק כזה מוצלח. זה מעליב מה שאתה אומר עכשיו. אתה מעליב אותי. אני יסמין אשכנזייה. חובי סטאר שמגלם את ג'פר, יועצו הרשע של הסולטן, לא ממש סגור על הדמות שלו. אני אגיד את האמת, בהפקה פה חושבים שאני עושה את ג'פר, אבל אני לא באמת עושה את ג'פר, אני עושה את מליפיסנט מבחינתי. אני מבחינתי באתי לעשות את מליפיסנט. ואת הנסיך קסים, הדמות של מייקל לואיס, אפילו לא תמצאו בסרט הקלאסי. הסיפור שלנו, לקחו את הסיפור הזה והרחיבו אותו, בגלל שאנחנו לא דיסני פה. אם אתם רוצים לראות את דיסני, אתם מוזמנים לנסוע לברודווי. אנחנו פה עושים הפקת חנוכה איכותית עם ברודווי חולון. אבל אל דאגה, מי שנתלה בזיכרונות מהסרט ישמח לשמוע את קולו של טוביה צפיר. אותו טוביה שדיבב את הג'יני בסרט ועכשיו מגלם אותו גם במחזה. אתה יודע לשחזר את הדיבוב? 1000 שנים אני בתוך המנורה. מעבר לשינוי הקל בעלילה, אם ממש תתרכזו במחזה, קרוב לוודאי שתשימו לב ליתר זהירות מצד השחקנים, בעיקר בכל הנוגע לעדי. אני רוצה לשאול אתכם מי הולך לפוצץ את עדי במחזה מרזה, כי שנה שעברה כאילו בגלל אמיתי זה היה. תרגיע! שמעתי את זה! תיזהרו ממני, אתה צריך לשאול את מי אני הולכת להפציץ השנה. עדי עדיין סוחבת איתה את הצלקות מהצגת חנוכה שעבר. אז היא שיחקה את בת הים הקטנה, ובאחת החזרות, הנסיך שלה גל אמיתי פגע בה בטעות עם משות בראש, והשאיר אותה מחוסרת הכרה לכמה דקות. פחד אלוהים, אני לא רוצה שיעוף עליי דברים יותר. כן, לא נותנת לדברים להתקרב על הפרצוף. אתה רוצה לזרוק? זרוק על מייקל. אני הייתי שם ואני צילמתי את המשות שהיא קיבלה לפרצוף. זה דבר ראשון. דבר שני, אני לא חושב שהיא באה עם דם, בואו ננפח ונהיה חדשות הבידור רכלנית שכמותך. השאלה היא מי הולך לפוצץ אותה הפעם. זה התפקיד של הנסיך שלה. זאת אומרת שאסף הרץ הולך לפוצץ אותה במכות. נראה לי שפה יש לו חרב. הוא יכול לתת לך חרב ולהשוות את הגבה השנייה. בקיצור, השנה כל העיניים יהיו נשואות אל אסף הרץ, והוא בכלל לא נראה כמו אחד שהפנים את חומרת המצב. פוצץ במה? אבל לא הבנתי. היא קיבלה שוט לעין או משהו שנה שעברה. היא קיבלה אחת פצצה. אז עדי, שיהיה לך בהצלחה. אנחנו כבר באנרגיה אחרת. אתה יודע, משנה מקום, משנה מזל. לא יקרה כלום. תפוך חמסה. עדי, בשנה הבאה תבקשי להשתתף בזינה הנסיכה הלוחמת, ככה ייפתרו לך כל הבעיות. גם למשה פרץ הייתה בעיה השנה שהוא היה צריך להתמודד איתה, פרשת מס הכנסה. בתוכנית סלבריישן, משה